יש תמרור, תמרור, תמיד עושים צמצום נתיבים, ימינה. תאותתו תמיד בזמן, מרגע שקיבלתם את ההנחיה, תורידו מעצמכם פעולה. כל הזמן תשאלו את עצמכם, למי מגיע זכות קדימה עכשיו? לי, לא, להם, יש הולכים למשענת של הגב, ואתם תרפו טיפה את הגוף, אתם תרגישו אווירה טיפה יותר רגועה בגוף שלכם. זה מרגיע את הגוף. הדבר השני זה להכניס אוויר דרך האף לאט, לשחרר אותו דרך הפה, זה גם מרגיע את הגוף. הדבר שהכי חשוב לעשות זה להסתכל הכי רחוק שאפשר בכביש. בסדר? לא להסתכל ככה קרוב על הרצפה. נכון, אבא תמיד אמר לי שהאוטו כבר יעשה את זה לבד. וגם, אתם תרימו את המבט שלכם לכיוון למעלה, וככה אתם תוכלו כל הזמן לתכנן את הנסיעה שלכם. להבין את התמרורים, להבין את התמרורים, ויודע כל הזמן, בכל זמן נתון, מה קורה. בסדר? אנחנו רוצים לשדר בנהיגה שלנו זהירות, בטיחות, אבל גם ביטחון. בסדר? לא חוסר ביטחון. שמאלה. אנחנו רוצים לנצל הזדמנויות, לקרוא את הכביש כמו שצריך, לא סתם לתת זכות קדימה לכל העולם ואחותו. המהירות המרבית בכביש המהיר באריאל פה 70. הוא 70, נכון? ובעירוני 50? נכון. כל האזורים של הבתי ספר פה יש הגבלת מהירות של 30 קמ"ש. למשל גם פה היה. עד איפה?